היום אני אשחק עם הדק הזה בארנה 8. בוא נתחיל. מדהים. אנחנו משחקים נגד איזשהו קוריאני נראה לי. תכתבו בתגובות איזה שפה זה, אם מישהו יודע. זה משרד הג'קי צ'אנים. בוא נשים אלקטרו ויזרד. אל תשים כלום, אבל זה הכי גדולה. זה פשוט התבלבל לי. עכשיו פיירבול על הוויזרד. אני עושה קרב. שיט, זה יהיה קשה לנצח. אני עושה פקדים. הנה. אתמול אכלתי קרקר ונשברו לי נו השיניים. סתום, די, נו בן. אכלתי קרקר שביר ונשבר לי השן. שמישהו יספר בדיחה רגע, לצופים שלנו. יש לי בדיחה חזקה. היה ילד שקראו לו ניקס. די, נו. סתם. נו, יש לכם בדיחה. יש לי בדיחה. איזה? החיים של דיקס. די, נו בן, יש לכם באמת. בגלל... איזה מעצבנים. טוב, יש לי בדיחה. אוקיי. למה גנב אף פעם לא גונב בחורף? כי למה גנב לא... כי הכובע שלו לא, למה גנב לא גונב בקיץ? כי יתפסו אותו על חם. לא הבנתם, נכון? הבנתי. גם הצופים הבינו, כן צופים אם זה שומעים. על מה שעשית לי. למה שמת זאפ? דיסלקטין. הנה, כמו שאתם רואים אנחנו מנצחים איזשהו איש דביל. ממש. ממש. שיט, הוא שם לנו אלקטרו ביזרד. יאללה, בוא נהרוג אותו כבר. אלקטרומיזרד. מה אתה צוחק? אלקטרומיזרד. שתוק בן. אלקטרומיזרד. בוא נשחק עם הרוב. אל תתייחסו לשירוש, זה השם שלו בלשרול. אני הולך לשירותים. איזה דביל. ראיתם איזה דביל יש שם? אני מנצח פה בחור אנגלי. הופה, הוא מנצח כאן בחור אנגלי איזשהו. די כבר. ריקה, זה לא יפה להפליץ בציבור. סתום, זה רן קונשון. זה לא עשיתי עם הפה, אתה עשית את זה. בוא נתחיל דק בעיניי. אתה דפלוצה איתי עשית, דביל. לא. אבל דק טוב ברמות. במקומו. מה הוא שם לנו? ראיתם הדביל הזה? בקלאש רול. איך קוראים לדביל? לא יודע, בנורווגית משהו כתוב. עוד פעם אני מזכיר לכם, תכתבו את השפה אם אתם יודעים. רק באמצע הזה. בוא נשים מהר פיירבול. לא, אני מפסיד. תכין דק טוב, כן? נו וויץ'. דק טוב מאוד. קדימה. אין לו, מה הוא שם לנו? ראיתם איזה יריב דביל? הוא דביל. זהו, ניצחנו אותו, זה היה ממש קל. ניצחנו את הדביל הזה. יאללה. הוא דומה לך באופים. קיבלנו 16 גולד. יאללה, בוא נלך לעוד משחק. יאללה. אנחנו מנצחים גם אותו. הם צוחקים שם כמו אידיוטים. לא, הפסדתי ארנה 7. מגיע לך. שחק לי, ניקס. לא רוצה, מה תעשה לי? שמעתם בן רוצה שירוש רוצה מה מטומטם? אתה ביקשת ממני. עשיתי זאפ. איזה מזובזב. מה זה? יש, העלית ברברים עושים דמג'. אחד העלית ברברים עשה פוק. זה גרנט. די, בן. מעצבן. אתה מפליץ. הוא גם עושה גרפס. אתה עשית את זה. הנה, שמעתם? אתה עשית את זה בן עכשיו. לא, אני עשיתי את זה יותר מדי טוב. זהו, ניצחנו את העריב אחר. אתה
יש דקים בטופ הארצי שאני יכול לקחת. בטופ. ברור שאתה יכול לקחת, אתה יכול לקחת הכל מאמי. נמי, יוטט. יוטט בו. כולם נמצאים בקרב, רק אני לא. כן, כולם. מה מתערבים איתך שאני לא מגיעה לך בבניין? על כלום. הוא שם לך מושקיטים. מאיפה אתה יודע? אתה מסתכל. לא, שיט, הוא הורג לנו את זה הבניין. לא שלא קוראים לו. על דה סיקס. אני מודה ליריב שלך. למה בן, אידיוט. פתולה בובילה. אנחנו חייבים לנצח אותו. לייטנינג. הנה, שמח ניקס. לא, למה? בום. אני לא מבין כלום. אתם לא מבינים איזה קרוז מתוחלף יש לו. אוי, אני נקרא מצחוק כל מה שאני רואה אותה. אתם לא מבינים איזה קיטו מתוחלף. ניצחתי אותך. ניצחתי בן. טוב, כאן זה תיקו יהיה. ניצחתי טק גרוע בטירוף. היינו צריכים לפרסם את הקלן שלנו. אתה רוצה סרטון ניקס? כן, אל תפריעו. לפרסם את הדק שלנו. רגע, אני רוצה לעשות עם איזשהו איש דבילי תיקו. ואני. מי זה צירוש בכלל? אני. זה בן מיירנס. יש לך? למה יש לכם את זה? מה? את מה? זה שאתם רואים את זה. כי אולי לא הורדת את האפליקציה? אפליקיישן? אפליקיישן. כמו שנוענה לימדה היום. וואו, איזה מה עשיתי? כלום לא עשית. אני קורא אותך ניקס. איך הגעת שאתה קורא אותי? אני משחק נגד יריב לא שלך. לא! הוא הפסיד לי. אני הפסדתי לו. הייתי במשחק? טוב, הסרטון בזה נגמר, ביי ביי.